התחלתי נראה לי. בואי, זה קשה, אה? התחלתי? שום בוגדי. אני חצי על זה. אביב, נו! אביב, התחלתי? לחצתי על חרה הזה. כן, כן, שומעים אותך. אה, אורי. אה, כן, זה אמר. מה שיחק? אבל תקפלו אותה, כן, אבל תקפלו אותה. דוד. נו, אתה מזיז? נו, יא זין. אביב, נו. כן, אני צריך חמדה. כן, כן, תקפלו. הלאה, ישראל! יאללה, מוריס! מה זה, הוא חדש? מי? זה ידעים כדור. לא, לא. נקו, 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 נקו. הוא לא הייתי. וואי, אחי, יש לך ששם באו טובים היום. כן, נשמע שכן. ראית? ראית? מה? אי, תקרב קצת. תעשה קירולים, דומה. אוי, בא. אי, אסור לו. טוב, מוריס! אוי, החוטה. אל תיגע, אל תיגע. מה זה? איך עשית? מה? תרחיק, תרחיק קצת. וואי. יואו. רמזות. רמי, איך אני זוז רמי? מה? היי, היי תקל. אוי אוי, מישהו מת. מי זה? מי זה שם, רמי? לא יודע. זה גילי? לא יודע, הוא לא מת. אה, לא, זה לא גילי. אוי, זה לא נראה לי טוב. שומעים אתכם. בסדר. עשה שטק. מה אתה עושה? נפקע מישהו. מה? סתום. סתום, גיל. תנדו. מה, הוא נפל להם שם? מה קרה שם? לא, לא, לא. מה אתה תופיע? אין, עוד איזה הוא נזר. אתה לא יכול לקבל את המצלמה קצת? מה זאת אומרת? שתהיה תעמוד יותר... שתפוס פחות שיט. יאללה, מתחילים. רגע, רגע. איפה הכדור? קושרים אחר. נגיד. רואה? אוי, יריד. זה גילה. עוד אחד, עוד אחד! דיג'י, נו. הוא מאמין. דיג'י בחוץ. אז היה דיג'י? היה דיג'י. אז מה הוא אומר דיג'י בחוץ? מה קרה לו? אה, זה לא שוריף. שוריף שם. מי זה? ג'ינג'י. זה לא ג'ינג'י חפה. ג'ינג'י פה. זה גם לא גילי, כי מי זה? זה איפה אתה רואה את שוחי? זה שושי יקרה. שוחי שם. איפה? אתה לא רואה? הנה, הוא עומד שם ליד ברוש. נכון? היי, נכון. מי זה? די-ג'י שלך! טוב, די-ג'י! פוס, פוס, ג'ינג'י, אל תעזוב! כדור, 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 כדור! טוב, רייזל. חור, יש חור, יש חור. מי זה שם לזה? בוא נעשה. זה מצלמה מחורבנת, עם הלב. בוא, אני חייב לדעת מי זה. היי, נו, היי. רוצו, נו. מה אתם עושים? מה זה הוויתור הזה? רימה של קוקסינלי. מני פולו. בנת דודים האלה. אה? עד הסוף! לא, נו! אללה! למה להיות חלוץ?
איפה מוריס? אה, זה מוריס. אי, זה מוריס. רמי! זה מוריס. לא, לא, לא. מה הוא עושה? מה יש להביא? למה לא נכנס? עד הסוף! יופי ילד! נניח... יש! טוב די-ג'יי! על הרייזל! היה? חוזרים אותו. טוב, איך הוא בא את זה? טוב, זה מידה. עלו, עלו! עלו, פרנו! שלנו, לא? על הג'ינג'י! אוי, זה שמן קטן! Сам, Гилин, сам!
עכשיו, הגנה הרי! לא יודע, הוא היה פה עכשיו. איזה טריי, אה? חכה, תעלה אחרי הסקראם. לא, תעלה מהר לפני, נו. איזה טריי? אה? איזה טריי? מה? אתה טריי, היה יפה, אה? וואו, ממש יפה. נשרף לכם הכפר. טוב! שים את זה. איי, איי, איי. יופי, שבי. טאגל. נו, מה, מי חלפתי? מי אמא שלו? רוצו! מגיע. איך הוא רץ? מה, רוץ עליו? וואו! יש, בן שלי. יש, מה? Dachlo?